למה אמרנו שיש היום אפשר לראות דוגמה, דוגמה איך באמת כל ענייני העולם זה דמיון. אז לפני כמה זמן יצא לי להיות כמה ימים עם כמה בחורים צעירים, וברוך השם שניים מהם היו מאוד מחוברים למחשב. אז בין היתר הם הסבירו לי קצת מה הולך במחשב, מה יש, לא, הסרטים זה כבר לא דבר חדש, אבל יש כל מיני דברים חדשים במחשב. אחד מהם הראו לי, יש היום עושים טיול בעולם. עושים טיול, מה זאת אומרת? אתה נכנס עכשיו לתוך, איפה אתה רוצה לטייל? אתה רוצה עכשיו לטייל בג'ונגל בדרום אמריקה? אתה נכנס לתוך איזשהו מסע, בתוך המחשב, אתה נכנס לתוך מסע, אתה עושה שעתיים, שלוש טיול בתוך הג'ונגלים של אמריקה. זה נותן לך הרגשה שאתה ממש נמצא שם. טוב, אז יום אחד אחרי שהם עשו איזה טיול כזה, כולל מכוניות, כולל משהו כזה, איזה טיול נפלא, גמרו את הטיול הזה, שאלתי אותם איך אתם מרגישים, אומרים, אתה יודע, אנחנו מרגישים כאילו היינו שם. שימו לב, הם כאילו היו שם. כל הטיול, אדם נוסע עכשיו לטיול באיזשהו מקום, מה קרה בעצם בטיול הזה? הנפש שלו קיבלה חוויות מסוימות. היום לא צריך לנסוע לשם, הרבה יותר נוח, אדם נמצא בחדר שלו, ויכול לקבל את כל הרשמים, את כל מה שקורה, כל מה שהוא מקבל מטיול באמת, הוא יכול לקבל את זה בתוך החדר שלו. אבל מזה למדתי דבר גדול, מה זה נקרא שכל העולם כולו דמיון? כל החוויות שיש בכל העולם, היום אתה יכול לבוא בתוך החדר שלך, עוד מעט ישכללו את המחשב, יעשו סרטים תלת מימדיים, ואדם ירגיש, גם יהיה כיסא מתנדנד, אז הוא בכלל הוא ירגיש שהוא נוסע באוטו, הוא טס במטוס, הוא נכנס לתוך ג'ונגל, אז פתאום הוא ירגיש מכות של העצים על הפנים, הכל עוד מעט יעשו את זה. הוא כבר, לא צריך בכלל לצאת, לא צריך לנסוע לשום מקום, הכל אתה יכול לעבור בתוך הזה. אחר כך סיפרו לי גם שיש כזה דבר של לגדל חיות. אמרתי, מה זאת אומרת לגדל חיות? חשבתי שקונים חיות דרך המחשב. הוא אומר, לא, אתה קונה חיה במחשב עצמו. במחשב עצמו יש חיה, זה אבא חיה, אתה מטפל בה, אתה מאכיל אותה, אתה יוצא איתה לטיול. למשל, אם אתה לא מאכיל אותה בזמן, אתם יודעים מה קורה? היא מתה. ילדים נכנסו לדיכאון, כי החיה שלהם במחשב מתה. הם נסעו לטיול עם אבא שלהם, עם אמא שלהם, הם לא היו שלושה ימים בבית, הם חזרו הביתה, החיה מתה. אתה יודע כמה הם בחרו הילדים האלה? כל החיים בעצם הופכים עכשיו להיות איזשהו קשר בין האדם לבין המחשב. לא צריך כבר לצאת החוצה. הכל אתה כבר יכול לעשות בזה. העומק הדבר הזה, זה מלמד אותנו שבעצם כל החיים זה הכל מה שהנפש של האדם היהודי מרגישה. היום אתה לא צריך כבר לצאת, אתה יכול לשאת בחדר, להרגיש את אותו דבר. עוד מעט אתה תשב בחדר, אתה תרגיש את הטס במטוס. יזמינו טיסות, יקחו ילדים בחופש לטיול. יזמינו להם איזה כיסא מתנדנד, מחשב, תוכנת מחשב, הם יטוסו איתם. הכל, זה נקרא, זה מלמד אותנו שכל העולם כולו זה דמיון. כמו שהמחשב הזה זה דמיון, ככה זה כל העולם כולו דמיון. איפה נקודת האמת? נקודת האמת היא עד כמה האדם באמת מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי זה עניין אחר לגמרי. זה באמת בונה מציאות. בונה מציאות של נצח נצחים. היום נראה לנו שהעולם הזה זה העולם המורגש, והעולם הבא זה משהו מופשט. כשאדם מגיע לעולם הבא הוא רואה שבעצם כל העולם הזה זה בדיוק המסע במחשב. זה בדיוק איזה נסיעה, איזה תוכנה במחשב שלקחה אותנו לכל מיני טיולים דמיוניים פה בעולם הזה. היא נגמרה, נגמר הטיול, אז האדם בעצם מתעורר למציאות האמיתית.